חג שמח, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. הגמרא אומרת במגילה דף ט"ז, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, אורה זו תורה. זה חלק בלתי נפרד מהשמחה של חג הפורים. לימוד תורה בחג הזה. הרי בתיקוני הזוהר כתוב שיום הכיפורים הוא כמו פורים. ומילא אם יש לנו זכות גדולה של היום הזה, יום אדיר בימי שנה, שכל הפושט יד נותנים לו, כותב בספר פלא יועץ, כל מי שמבקש בפורים, באמת, בלב אמיתי, כל מי שמבקש, כל בקשה שמבקש מהקדוש ברוך הוא מתקבלת בלי שום אמצעי, בלי שום מתווכים, בלי שום קיטרוגים. זה המעלה של חג הפורים. אז אם אנחנו נמצאים בחג הזה, אין מעלה גדולה יותר מלהקדיש אותו, לפחות חלקו, ללימוד תורה. באמת, מרן זכר צדיק לברכה, איך היה נוהג בפורים? מיד אחרי התפילה וקריאת המגילה, היה מקיים משלוח מנות, מתנות לאביונים. אחר מכן, היה יושב עם כמה בני המשפחה שלו, וסועד סעודה, מיד על הבוקר. ככה הרי כותב, בסידור הרשש, מביא אותו כף החיים בסימן תרפש צדיקי, גם השלה, כך כותב, לעשות סעודת פורים בבוקר. זה המעלה הגדולה ביותר. אחרי זה, אחרי צהריים, יכול לעשות עוד סעודה, אבל עושים סעודת פורים בבוקר, וכך היה עושה מרן, והיה שותה יין קצת יותר מהרגלו. בדרך כלל מרן לא היה שותה יין, לא היה אוהב יין. בשבת היה שותה קצת לכבוד שבת, ביום טוב היה שותה קצת לכבוד יום טוב, אבל לא היה רגיל ביין. היה איזה שר אחד שניסה להרגיל אותו וללמד אותו כל מיני סוגים של ינות, כל מיני ינות משובחים כאלה, מבציר כזה, בשנה כזו. אבל מרן אף פעם לא הבין בזה ולא התיימר להבין בזה. לא היה שותה יין. בפורים היה שותה יותר מהרגלו, ואז באופן שכזה היה מעריך קצת בסעודה, קצת דברי תורה, והולך לישון לשעה אחת. הולך לישון. הרי מה כותב הרמב״ם? כותב כיצד מצוותה של סעודה זו, אוכל בשר ושותה יין עד שירדם בשחרותו. שחרותו לא צריך ממש להשתכר עד שאדם יאבד את עצמו לדעת, עד שאדם יוריד לאפר קרנו ויתגולל בקיאו, ככלב שב על קיאו, כן כזה שונה ביבלתו. לא זה הכוונה של פורים. לא צריך חס ושלום להפוך את עצמו לדבר כזה. אדם לא חייב להשתכר, אלא שותה יין מעט יותר מלימודו, מעט יותר מהרגלו, ובזה יוצא ידי חובה של הפורים. כך היה עושה מרן. היה שותה יין מעט, ואז היה נרדם לשעה אחת, כמו שכותב הרמ"א בסימן תרפ"ט צדיקי, על ידי שאדם נרדם, אז הוא כבר לא יודע בין ארור המן לברוך מרדכי. הוא ישן. אדם ישן, לא יודע שום דבר. לכן זה היה המנהג של מרן. ואז, אחרי שעה קלה, היה קם ויושב ללמוד כל משך הפורים. לא היה אצלו הבדל בין הזמנים, משנה איתי ומחליף את הזמנים. היה יושב ולומד במשך כל הפורים. יש למשל, תראו, יש תשובה בספר יביע עומר חלק י"א, יש שם סימן שמרן כתב אותו בחג הפורים. הוא כותב, ערכתי את הסימן הזה, את התשובה הזו, בחג הפורים, שנת תשין יוד. זה היה פורים, יצא ביום שישי, והוא ביום הזה ערך את התשובה הזו. זה היה ההנהגה של מרן בפורים במשך כל השנים שלו. סעודת פורים בבוקר, יושן מעט אחרי ששתה, ולומד במשך כל היום. אז אנחנו לא מתיימרים להיות כמו מרן, להקדיש את כל הפורים שלנו לתורה, אבל בכל זאת, פטור בלא כלום, אי אפשר. אם היום הזה הוא כל כך גדול, כל כך קדוש, ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך? המלך הוא מלכו של עולם. כל דבר שאדם מבקש, מתקבל את בקשתו. אז ודאי שאדם מקדיש את היום הזה ללימוד תורה, אז המעלה של היום הזה, הזכות של היום הזה עבורו, היא כפולה ומכופלת. מן הסתם, כבר דיברו בכל דיני הפורים, כבר אין מה להאריך, אבל ישנו כלל אחד שהוא כלל גדול בתורה, ששייך גם לפורים, שייך גם לפסח, הבא עלינו לטובה. הרי הגמרא אומרת בראש השנה בדף זין, שואלים ודורשים בהלכות הפסח, קודם הפסח, 30 יום. התוספות בבחורות דף נ"ז אומרים, זה מתחיל מיום חג הפורים. כבר מהיום שואלים ודורשים בהלכות הפסח. מה הלחץ? למה חייבים כבר מהיום? יש בזה הרבה רמזים. למשל, כותב בתיקוני הזוהר, שלעתיד לבוא, המחייה הסופית של עמלק, מתי תתבצע? בערב פסח.
ערב פסח זה יהיה הזמן שבו ימחה שמו של עמלק באופן סופי. תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. זה יהיה בערב פסח. שמו של הקדוש ברוך הוא שלם וכיסאו שלם. ובזה מפרשים, שואלים ודורשים בהלכות הפסח, קודם הפסח 30 יום. 30 יום, כמה שעות יש בהם? כל אחד יעשה חשבון. 30 יום כפול 24 שעות ביממה, 720 שעות. 720 שעות, כותב בספר בני שכר, עולה שלוש פעמים עמלק. עמלק כמה הוא? 240. 240 כפול 3 זה 720. שלוש פעמים עמלק, זה יוצא כל השעות שמפורים ועד פסח. לרמוז על מחיית שמו של עמלק במחשבה, בדיבור ומעשה. כי עד חג הפורים, מחג הפורים ועד חג הפסח, שמו של הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא יהיה שלם. ימחה שמו של עמלק באופן סופי. אז לכן שואלים ודורשים בהלכות הפסח 30 יום, זה מתחיל מחג הפורים. כך כותב מרן החידה, כך כותבים האחרונים להלכה, לא כמו הפרי חדש שחולק בזה, אבל לכן כותב מרן זכר צדיק לברכה בחזון עובדיה, כל אדם בסעודת פורים שלו יקדיש כמה דקות להתחיל בהלכות פורים, להתחיל בהלכות הפסח, לסמוך גאולה לגאולה. מתחילים קצת בהלכות הפסח. אז היום נדבר בדבר שהוא כלל גדול בתורה, שנוגע גם לפורים ונוגע גם לחג הפסח. למשל, יבוא אדם בעוד כמה שעות, ירצה לעשות סעודת פורים. בסעודת פורים יש לו איזה בן שקדן מתמיד, או שהוא עצמו שקדן ומתמיד, והוא בא ורוצה לעשות בסעודה סיום מסכת. סיום מסכת מגילה, זה נהוג בהרבה מקומות, עושים סיום מסכת מגילה בסעודת פורים. בא, אומר, אני עכשיו רוצה לעשות סעודת סיום, מתי אני אעשה את הסעודה? מה, אני אעשה סעודה נפרדת לכבוד מסכת מגילה? לא, אני עושה את הסעודה יחד עם סעודת פורים. סעודה אחת שהיא גם החיוב של היום, של משתה ושמחה, וגם סעודת סיום מסכת. האם מותר לעשות את זה? האם מותר לאחד את המצוות הללו לסעודה אחת, גם סעודת פורים, גם סעודת סיום מסכת? יש לנו כלל. בוא נראה, לא מצד אין מערבים שמחה ושמחה. יש לנו כלל, יש לנו כלל שמופיע בכמה מקומות בתלמוד, גם בברכות ממתת, גם בפסחים קוף ב' וגם בסוטה דף ח'. אין עושים מצוות חבילות חבילות. מה הכוונה? אומרת הגמרא שם בסוטה דף ח', אין לטהר שני מצורעים כאחד. יש פה כהן שהוא רוצה לטהר את המצורעים, לעזות עליהם אפר של פרה אדומה, לא יטהר שני מצורעים כאחד. אין להשקות שתי סוטות כאחת. יש כאן סוטה, צריך להשקות אותה, לראות שלא נטמעה, לא ישקה שתי סוטות כאחת. לא ירצה באוזן של שני עבדים כאחד. למה? אומרת הגמרא, אין עושים מצוות חבילות חבילות. מה זה אין עושים מצוות חבילות חבילות? כותבים רש"י ותוספות שם בסוטה דף ח', שאתה עושה מצווה, תיזהר. אל תחפש קיצורי דרך לעשות כמה מצוות בבת אחת, בהעלם אחד. כל מצווה תעשה אותה בפני עצמה. שאתה מחפש לעשות כמה מצוות בבת אחת, אתה מראה כאילו המצוות הן מסוי עליך, הן תורח עליך. כאילו אתה מחפש להתפטר מן המצוות. אז מה אתה עושה? מחפש לעשות כמה מצוות בבת אחת. לא, אל תעשה את מצוות בבת אחת. מה, אתה מחפש להתפטר מן המצוות? עד כדי כך המצוות כבדות עליך שאתה רוצה לעשות כמה מצוות בבת אחת? כל מצווה תעשה אותה בפני עצמה. אתם מכירים את המשל של המגיד מדובנה על הפסוק, לא אותי קראת יעקב כי יגעת בישראל. ובמשל, לאדם אחד הזמין מחוץ לארץ איזה יהלום קטן, יקר ערך. היום הכל מזמינים מחוץ לארץ. אז יזמין מחוץ לארץ יהלום אחד קטן שהוא רוצה להסתחר בו, הוא שווה מיליונים. קבע עם שליח ביום המיועד, יגיע ויביא לו את זה לבית. מגיע אותו היום, הנה דופקים אצלו בדלת, פותח את הדלת, רואה את השליח סוחב על עצמו תיקים על גבי תיקים וכולו מתנשף ומזיע, נוטף מים מעלייה במדרגות. אומר לו, אדוני, מה הבאת? הוא אומר, הבאתי לך את המשלוח שלך. הוא אומר, לא, זה לא המשלוח שלי. הוא אומר לו, מאיפה אתה יודע שזה לא המשלוח שלך? מה, אתה פתחת את התיקים? אתה ראית מה יש לי בתיקים? מאיפה אתה יודע שזה לא המשלוח שלך?
אמר לו, לא, אני רואה אותך מתנשף ומזיע ומתעייף, אני מבין, זה לא המשלוח שלי, אני הזמנתי יעלום קטן, יעלום קטן, יבוא בתיק קטן, מה זה כל פשע, כל הסבלות הזו שאתה עושה על הכתפיים שלך? זה לא אותי קראת יעקב כי יגעת בישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה כל כך מתנשף, כל כך מתעייף, כל כך מתייגע על המצוות, לא ודאי שאתה עובד אותי, לא אותי קראת יעקב כי יגעת בישראל. מה אתה כל כך מתאמץ? המצוות הם עד כדי כך כבדות לך, עד כדי כך מסוי, עד כדי כך תורח שאתה מחפש להתפטר מהם? יגעת בישראל, זה לא המצוות שלי, אתה לא עובד את התורה שלי. כך אומר הקדוש ברוך הוא. אבל למה להגיד פה שבן אדם כאילו עשה את זה בתור יגיע, בתור זה? אז כאשר אדם... אתה עושה את זה מענייני דיום, אדרבה, אתה סמד. או, אז תכף נראה, אבל מה היתר של זה? כבודו צודק, נכון. אבל אנחנו צריכים לדעת למה אין כאן את הבעיה של אין עושים מצוות חבילות חבילות. זה כלל שמופיע בתלמוד, אתה לא יכול לעשות כמה מצוות בבת אחת. זה נראה כאילו אתה מחפש להתפטר מהמצוות. יש בתוספות, במועד קטן, בדף ח', הוא כותב סיבה אחרת. הוא כותב שאתה עושה מצווה, אתה צריך להתרכז בכל מצווה בפני עצמה. לכוון כל מצווה בפני עצמה. כשאתה עושה שני מצוות בבת אחת, אתה לא יכול להתרכז כמו שצריך בכל מצווה. אתה לא יודע במה לכוון, במה להתרכז, במצווה הזו או במצווה הזו. כל מצווה צריך להתרכז בפני עצמה. זה הטעמים שמופיעים בראשונים להן עושים מצוות חבילות חבילות. אז עכשיו אדם רוצה לבוא היום, לעשות סעודת פורים, יחד עם הסעודת פורים, לעשות גם סיום מסכת. למה אין בזה בעיה? שלהן עושים מצוות חבילות חבילות. מה, אתה מחפש להתפטר? אל תתפטר. תעשה סעודה אחת לסיום מסכת, היא סעודת מצווה, תזמין את כל הקרובים, כל הידידים. חוץ מזה, תעשה סעודת פורים. אין הבדל, לא צריך להיות חיבור ביניהם. אותו דבר, למשל, אדם ירצה לעשות סעודת סיום מסכת, יחד עם סעודת יום טוב. יחד עם סעודת שבת. הבן שלו בא בשבת מהישיבה, אומר, היום אני רוצה לעשות סיום מסכת. יחד עם הסעודה של שבת. זה מותר? אין עושים מצוות, חבילות חבילות. יש לזה הרבה דוגמאות לדבר הזה. בן אדם, למשל, יש לו מסיבת שבע ברכות, ירבו שמחות בכל בית ישראל, רוצה לעשות שמחת שבע ברכות. יוצא בדיוק השבע ברכות ביום הבר מצווה של הבן שלו. הוא אומר, למה לא נעשה איחוד סעודות, איחוד שמחות? כל סעודה עולה הרבה כסף, שבע ברכות עולה הרבה כסף, בר מצוות יש הוצאה מרובה. בוא נעשה סעודה אחת. סעודה אחת של בר מצווה וסעודת שבע ברכות. ביחד, באותו הזדמנות. או סעודת ברית מילה עם סעודת בר מצווה. באותה סעודה. זה מותר? לכאורה, אין עושים מצוות חבילות חבילות. תכף נראה. יש עוד דיון שנוגע להיום. אדם, היום הזה, המצווה שלו לתת משלוח מנות, שני מנות לאדם אחד. משלוח מנות איש לרעהו. חוץ מזה, הוא צריך לתת גם מתנות לאביונים. נכון? מתנה אחת לשני אביונים. כל אביון לתת לו מתנה אחת. זה משלוח מנות איש לרעהו, מתנות לאביונים. זה מצוות היום. מן הסתם כבר כולם קיימו את המצווה הזו. עכשיו אדם, הוא מתוחכם. הוא אומר, מה אני עכשיו צריך לתת? גם משלוח מנות, גם מתנות לאביונים. בשביל מה צריך עד כדי כך לתרוח? אני, יש לי פתרון יצירתי. אני לוקח משלוח מנות, יפה, מכובד, שיש בו שתי מנות של מאכל, הולך לאיזה אביון. האביון הוא גם חבר שלו, הוא ראהו. הולך לאביון, אומר לו, תשמע, קח את המשלוח מנות הזה, זה גם משלוח מנות, גם מתנות האביונים. יאללה, פורים שמח. לאדם אחד, אבל למה עכשיו אני צריך לתת לזה משלוח מנות, והלכת עכשיו לחפש למי לתת מתנות לאביונים? הרי מתנות לאביונים יוצאים גם במאכל, ככה רמב"ם כותב. אז אני עכשיו לוקח משלוח מנות יפה, מהודר, הולך לאביון, אומר לו, כך, תהיה בריא, זה גם משלוח מנות וגם מתנות לאביונים, במעשה אחד, מה הבעיה? לכאורה, אין עושים מצוות חבילות חבילות. איך אתה יכול גם לעשות משלוח מנות, גם מתנות לאביונים באותו דבר? משלוח מנות לבד, מתנות לאביונים לבד. איך אתה עושה את הכל במעשה אחד? ברוך הבא. איך אפשר לעשות הכל במעשה אחד? אותו דבר שאלו את מרן זכר צדיק לברכה על מתנות לאביונים. אתה עכשיו פוגש שני אביונים ברחוב. צריך לתת לשני אביונים. כל אחד לתת מתנה. מה תעשה? אין לך בכיס שני שטרות של 50 שקל. אתה רוצה לתת לכל אחד 50 שקל. אפילו שאתה יכול להסתפק בסכום מועט, אתה רוצה לתת מתנה מהודרת, 50 שקל לאחד. יש לך רק שטר של 100 שקל. מה תעשה עכשיו? לפרוט? אין לפרוט. אין נפש חיה. כולם בפורים שותים לשוחרה. מה תעשה?
אתה אומר, נותן להם את השטר הזה של המאה שקל, אומר, קחו, זה שטר של מאה שקל, לכו תפרטו, כל אחד ייקח 50 שקל, תהיו בריאים וברוכים. לכאורה, אני צריך לתת מתנות לאביונים, לכל עני בפני עצמו, לשני אביונים. מה אני עשיתי? עשיתי לכאורה מצוות, חבילות חבילות. אפילו אם שניהם פושטים את היד שלהם כאחד, ואני נותן להם בתוך היד. אבל מה עשיתי? עשיתי מצוות מתנות לאביונים, היא צריכה להיות מפוצלת. לשני אביונים, עשיתי את זה בבת אחת. האם יש בזה בעיה שלהם עושים מצוות חבילות חבילות? נכון, הם נהנו מזה, אבל השאלה היא, בוא נגיד שאולי בדיעבד ודאי יצאתי ידי חובה, סוף סוף הם נהנו, יהיה להם שמחה לפורים, אבל האם אפשר לכתחילה לעשות את זה, או שיש בזה בעיה שלהם עושים מצוות חבילות חבילות? כן, תכף נראה, תכף נראה, כן, כן, בגדרים שלהם עושים מצוות חבילות חבילות. למה זה שני סוגי מצוות, לא? למה? נכון, נכון, פה זה קצת שונה, כי פה זו אותה מצווה, אבל המצווה הזו היא מפוצלת, לכן הדגשתי, צריך לקיים אותה בשני אנשים. עכשיו במקום לקיים אותה בשני אנשים, אתה עושה אותה בנתינה אחת. במקום לעשות שני נתינות, אתה עושה נתינה אחת. אבל כבודו צודק שברמת העיקרון, יכול להיות שזה שונה משאר המקרים, כי זו אותה המצווה. מישהו בא לאיזה כולל, נתן לו סכום מכובד, תחלק את זה לכל האברכים שהם אביונים, אז מה הוא לא עשה, לא נתן לכל אחד? שאתה נותן לגבי, לפי זה, אם אנחנו אומרים שיש בזה בעיה, אז גם שאתה הולך ונותן לגבי צדקה, אז טוב, שמה הוא זוכה בשבילך, בשביל שני אביונים. ובסוף הוא מחלק את זה, יכול להיות לכל אביון בפני עצמו. כשהוא מחלק את זה בפועל, אז הוא מחלק לזה 50 שקל, לזה 50 שקל. אבל אתה מה עשית? פגשת שני אביונים, אין לך לפרוט, נתת להם שטר של 100 שקל, לכו תסתדרו. עשית נתינה אחת, יש בזה בעיה שלהם עושים מצוות חבילות חבילות. אבל בעיקר אני שואל על משלוח מנות ומתנות לאביונים במעשה אחד. הוא רוצה להיות מקורי, רוצה לתת משלוח מנות ומתנות לאביונים, אותה חבילה. חבילה אחת של מאכל, יש כל מיני ממתקים, כל מיני צלופנים, כמו שעושים היום, משלוחי מנות מקוריים, כל אחד מחפש לעשות משלוח מנות יותר מקורי מהחבר שלו. הרב, זה לא תלוי בכוונת הבן אדם, זה שהוא נתן לו את המאה שקל, הוא בכוונה שלו רוצה לתת לכל אחד, אבל אין לו איפה לפרוט, ואין תמת, זה המציאות, הם ילכו. נכון, נכון, צריך ללכת לפי הכוונה. השאלה היא האם זה לכתחילה. תכף נראה שאין בזה בעיה באמת, אבל אני רק מציג את הבעיה. האם יש בזה נושאים מצוות חבילות חבילות? כן, כבודו. אולי יש באמת בעיה, לדוגמה, הוא רוצה לתת לו, יש לו חוב בחבר שלו 200, הוא מעדים 200 שקל. אומר לו, תשמע, תחל 200 שקל, אל תיתן לי, זה לא מספיק טוב. כי זה לא מתאים הרבה, שמה ויתר לו שמח, אבל זה לא יהיה שמח מה שמח. זאת אומרת, פה, כן, מחילת חוב, אתה אומר, היא לא תהיה נתינה בפועל. בשביל, למרות שהוא שמח במחילת החוב, אבל פה זה יהיה, כבודו צודק, שזה יותר חמור. התכלית של מתנות לאביונים מה היא? שיהיה לעני הזה שמחה וצורכי פורים. ופה עכשיו איך יהיה לו צורכי פורים? מחלת לו על החוב, טוב מחלת לו, תודה רבה, תבורך מפה עליון. אבל מה יהיה עם צורכי פורים? עם מה הוא יקנה צורכי פורים? עם מחילת החוב שלך? חזק וברוך. שאלו אותי השנה, שאלה מאוד מעניינת, דיברתי על זה גם בתוכנית ברדיו, האם אפשר לקיים משלוח מנות באמצעות רחפן? תראו, אתם פה במושב, קל מאוד לקחת רחפן, לשים עליו משלוח מנות, כן? ובאמצעות השלט, או יש איזה תוכנת ניווט, איזה ווייז, ששמים בתוכו את הכתובת, וזה מוליך. אתה מתקשר לחבר שלך, אומר לו עוד שתי דקות, תצא לפתח הבית, מגיע לך משלוח מנות. הוא אומר, מי מביא את המשלוח מנות? אומר לו, הפתעה. בדרך מקורית אני מביא לך את המשלוח מנות. מותר לעשות משלוח מנות באמצעות רחפן? שלוחו, רחפן זה שלוחו? איזה שליח זה רחפן? הרחפן חייב במצוות? אני בא איתך להגיד, שלוחו של אדם זה כמותו, הרחפן הוא לא שלוחו. הוא לא שלוחו? אבל כמו ששלח לו בדואר, מה הבעיה? שלח לו בדואר, טוב? נו, אבל מה אומרים על זה? מה אומר רבי אפרים? כן, יכול להיות. אז עכשיו הוא רוצה לשלוח מנות באמצעות רחפן. אומרים שזה דבר שמתחיל להיות נפוץ. אנשים רוצים לעשות משלוח מקורי. עושים ברחפן? בן אדם צריך להשקיע במצוות, לעשות את המצווה קצת. כבודו אומר, דבר מאוד חשוב, אם הבן אדם ייפגע מזה, מה אתה לא מכבודך לבוא לדפוק אצלי בדלת, לתת לי משלוח מנות, אתה מחפש להתפטר, לשלוח לי ברחפן, הפסדת את המצווה. כותב ספר מנות הלוי, משלוח מנות, להרבות אהבה ואחווה בין איש לרעהו, הפך מה שעשה המן הרשע, שאמר ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. אם אתה לא מרבה אהבה ואחווה, זה בעיה ודאי. משווה את משלוח מנות
בניית סוכה, כמו שפעם היינו בונים עם קרשים, עם תורכים, עושים להיום שישור של המיסים. נכון, נכון, כבודו צודק. או, או, הנה, צודק כאן כבוד הרב. איך אנחנו נוהגים היום, דבר מאוד נפוץ, אדם רוצה לשלוח משלוח מנות, איך הוא שולח? כל זה אנחנו אומרים במאמר מוסגר, לא קשור לנושא שלנו. איך אנחנו שולחים מנות? אתה לוקח את הילדים שלך, הילדים מחופשים יפה, אתה אומר להם, תעלו לשכן, תביאו לו משלוח מנות. עושים באמצעות הילדים. איך אתה עושה באמצעות הילדים? הילד חייב במצוות? הילד יכול להיות שליח? איך אתה עושה? איזה שליחות יש לילד? או שיש לך איזה פועל גוי? אתה רוצה לשלוח מנות, לך בבקשה לפינת הרחוב, תביא לשכן את המשלוח מנות, הוא גוי, הוא לא חייב במצוות בכלל, זה מותר? כן? איך עושים? בדין משלוח מנות כותבים האחרונים, וכך כותב מרן זכר צדיק לברכה על פי החתם סופר בתשובה וגם בחידושים במסכת גיטין, במשלוח מנות אין דין שליחות. אין דין שליחות. מתי אני צריך דין שליחות? שיש מצווה שהיא מוטלת עליי לעשות אותה בעצמי, ואני לא יכול לעשות אותה בעצמי מאיזה סיבה, אני רוצה לשלוח שליח, אז אנחנו מתחילים לדון. שלוחו של אדם צריך להיות כמותו. אם השליח הוא לא כמותך, הוא קטן, הוא גוי, איך תצא ידי חובה? במשלוח מנות אין דין שליחות. אין דין שליחות. כל שהמשלוח מגיע ליעדו, בכל דרך שהיא, מגיע ליעדו, יהיה לחבר שלך סעודת פורים כתוצאה מזה, יהיה אהבה ואחווה כתוצאה מזה, יצאת ידי חובה. לא יודעים שהלכת הילד קטן פחות מגיל חינוך, יצאת... בדיוק, אין דין שליחות. רק תכף אני אגיד מה ההבדל. יהיה אפשר לשלוח באמצעות שליח, באמצעות שליח שהוא קטן, או באמצעות שליח שהוא גוי, כותב החתם סופר אפילו באמצעות קוף. יש לך קוף מלומד, תשלח באמצעות קוף. מה אכפת לנו? איך תשלח? רק מה, כבודו צודק, יש תשובה של מרן זכר צדיק לברכה ביביע אומר חלק ת', שאתה שולח באמצעות קטן, יש בעיה. אם אתה שולח עם שליח גדול, יש לנו חזקה, שליח עושה שליחותו. היום אני לא יודע אם יש חזקה כזו, היום פסו אמונים מבני אדם. אתה עושה שליח לאיזה משהו, אתה לא יודע קיים, לא קיים. אבל יש לנו בתלמוד חזקה, שליח עושה שליחותו. אדם גדול, שנתת לו לשלוח משהו, הוא לא צריך לבדוק אחרי זה. העברת או לא העברת, הגיע ליעדו, לא הגיע ליעדו. קטן, אין לנו חזקה שליח עושה שליחותו. הוא קטן, אז לכן צריך לברר. אם שלחת על ידי קטן, אתה צריך לברר. מזה תלמדו רבותיי, אתה רוצה לשלוח מנות באמצעות רחפן? תבוא עליך ברכה, אפשר לשלוח על ידי קוף. מה, הרחפן הזה הוא פחות מהקוף? תשלח עם רחפן, רק תבדוק שזה הגיע ליעדו. מה? מצווה בו יותר משלוחו. בכל דבר. מצווה בו יותר משלוחו זה בכל דבר. אבל אם אתה, אבל לקיים דין של מצווה בו יותר משלוחו זה מעלה. זה מעלה. זה לא, זה לא מעכב, לא מעכב את המצווה. זה מעלה במצווה. יש בפורים שיטה של הבניין ציון שמביא אותו המשנה ברורה שיוזם משלוח מנות צריך לעשות אותו דווקא על ידי שליח ולא לעשות אותו בעצמו. כן. אבל האחרונים לא נקטו את זה להלכה. כל אחד יראה, יש התכתבות מאוד יפה של מרן זכר צדיק לברכה בחזון עובדיה פורים עם ראש הישיבה רבנו עזרא עטייה בדיוק על הנושא הזה. טוב. נכון, נכון, לכן זה תלוי בכל אדם לפי מה שהוא אדם, לכן אמרתי, אם אתה יודע אדם שהוא ייפגע, מה אתה שולח לי את הילד שלך, לא מכבודך לבוא בעצמך, יש אנשים כאלה, אז אתה צריך לדעת, תשלח עם הילד, לא קיימת את המצווה כתקנה, קיימת, אבל לא כתקנה, לא הרבית אהבה ואחווה, אותו דבר באמצעות רחפן. נכון, רק יש אנשים מקפידים יותר, יש אנשים מקפידים פחות. טוב רבותיי, טוב, אז סיימנו עם ענייני הרחפנים, נחזור לנושא שלנו. אנחנו מדברים על הדין של אין עושים מצוות חבילות חבילות. בואו נבדוק האם אדם יכול לעשות משלוח מנות ומתנות לאביונים במעשה אחד, נותן לאביון משלוח מנות, אומר לו זה גם למשלוח מנות, גם למתנות לאביונים. אחרי זה ימצא עוד אביון, ייתן לו עוד כמה שקלים. הרי מתנות לאביונים צריך לשני אביונים. ימצא עוד אביון, ייתן לו כמה שקלים. אבל הוא רוצה משלוח מנות ומתנות לאביונים באדם אחד לקיים, במעשה אחד. האם יש בזה נושאים מצוות חבילות חבילות? ובכן רבותיי, יש לנו מעשה נפלא בגמרא, במגילה, בדף זין. רב, שאני אומר כזה,
אתה יודע, גם משלוח מנות וגם מתנות, בנפרד? לא, סל אחד של משלוח מנות, עיין עם מיני מתיקה, אומר כך, לחיים טובים ולשלום, זה גם משלוח מנות, גם מתנות לאביוני. זה לא מנה פלאפל, זה גם כסף. כן, אומר לו, אומר בגמרא במגילה, אומרת הגמרא במגילה בדף זין, רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא, שלח לרב הושעיה בפורים, משלוח מנות מאוד מיוחד, ירך, של העגל, משובח, ונוד של יין. זה היה דבר חשוב מאוד בזמנם, יכול להיות שגם היום, ירח של העגל ונוד של יין. שלח לו. הגיע המשלוח הזה לרב הושעיה, אמר לו לרבי יהודה הנשיא, קיימת בנו רבנו משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. איזה מתנות לאביונים? בדרך הירך של העגל ונות של יין. והוא אומר לו, קיימת בנו רבנו, משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. בפשטות, מה אנחנו רואים? באותו מעשה, מה נתן לו? ירך של העגל ונות של יין. והוא אומר לו, הנה, קיימת גם משלוח מנות, גם מתנות לאביונים. באותו מעשה, אין בעיה שלהן עושים מצוות, חבילות חבילות. גמרא, מעשה בגמרא. מה זה משנה הכמות? הכמות לא משנה. מה שמשנה הוא החלוקה בין המצוות. אבל הסטנדרט הוא משהו, נכון, בסדר, אתה נותן לאביון כמות כזו גדולה שיכול, אבל אם יש בעיה, כבודו, אם יש בעיה שלנו עושים מצוות חבילות חבילות, נכון, אבל צריך לחלק, אבל צריך לחלק בין המצוות, אחרת אין עושים מצוות חבילות חבילות. זה לכאורה מעשה מפורש בגמרא. כותב בספר תורי אבן, הנה יש לנו ראיה שאפשר לקיים משלוח מנות ומתנות לאביונים באותו מעשה. אבל מפקפק בזה, אומר כל אחד יראה בגמרא, רש"י למשל לא גורס ככה. רש"י אומר, קיימת בנו רבנו משלוח מנות, רק משלוח מנות, לא מתנות לאביונים. מה הקשר מתנות לאביונים פה? גם הבח ככה גורס שם. הוו, אומרים המפרשים, כותב התורי אבן, הוו בא לחלק. קיימת בנו רבנו משלוח מנות ומתנות לאביונים, הכוונה היא או משלוח מנות או מתנות לאביונים, אבל לא גם משלוח מנות גם מתנות לאביונים, כי זה אין עושים מצוות חבילות חבילות. דוחים את הראיה הזו מדברי הגמרא, אין הכרח. יש כאלה מהראשונים שלא גורסים ככה. הנה רש"י לא גורס ככה, אומר קיימת בנו רבנו רק משלוח מנות, לא מתנות לאביונים. לכן כותב הכתב סופר, אולי, אבל בפשטות אתה צודק, הראשונים, כאילו מה עם מתנות לאביונים? לא הבאת מתנות לאביונים, חזק וברוך. אבל בסופו של דבר כותב הכתב סופר על פי זה, אומר אין לשלוח משלוח מנות מתנות לאביונים במעשה אחד, זה אין עושים מצוות חבילות חבילות. אומר מרן זכר צדיק לברכה, תשמעו דבר מאוד מעניין ויסוד מאוד חשוב שפותר לנו הרבה בעיות הלכתיות וכדאי לכל אחד לדעת אותו. יש לנו משנה בפסחים בדף למדה, אמרנו שצריכים לדבר קצת בהלכות הפסח, אז הנה, יש לנו משנה בפסחים דף למדה. אלו דברים שאדם יוצא בהם ידי חובתו בפסח. ידי חובת אכילת מצה, במה יוצאים ידי חובה? אומרת המשנה, בכל אחד מחמשת מיני דגן, חיטה, שעורה, קוסמת, שיבולת שועל ושיפון, בכל אחד מהם שעשה את המצה יצא ידי חובה. והכהנים, אומרת המשנה, יוצאים ידי חובת מצה במצה של חלה או מצה של תרומה. הכהן מקבל את החלה, מקבל את התרומה. אדם מפריש חלה, עושה איזה לחם יפה בבית, מפריש חלה, נותן אותה לכהן. מפריש תרומה, נותן אותה לכהן. הכהן יכול לקחת את זה, לעשות את זה מצה ולאכול מזה בליל פסח. שואל מרן זכר צדיק לברכה, רגע, אכילת תרומה היא מצווה, כך אומרת הגמרא בפסחים, יש לכהן מצווה לאכול תרומה. הגמרא קוראת לזה עבודה, כמו עבודה בבית המקדש, יש מצווה באכילת תרומה, יש גם מצווה לאכול כזית מצה בליל פסח. איך אתה מחבר ביניהם? אוכל את המצה ואת התרומה, אותה אכילה. יש מצווה של אכילת תרומה, יש מצווה של אכילת מצה. אין עושים מצוות חבילות חבילות. מה חיברת ביניהם? איך באכילה אחת אתה רוצה לקיים שני מצוות? גם מצה וגם אכילת תרומה. הן מצוות נפרדות. אין עושים מצוות חבילות חבילות. זה נראה כאילו זה מסוי עליך, כאילו אתה מחפש להתפטר מהמצווה.
מה לומדים מזה? אומר מרן זכר צדיק לברכה, יש הבדל גדול. מה ההבדל? זה מקור הכנסה שלו, מאיפה יש לו? אז אל תעשה מזה מצה. תאכל מצה רגילה, ותאכל את זה בימים אחרים, תאכל את זה בכל המועד, שאין חיוב אכילת מצה. אבל הלילה הזה שיש חיוב אכילת מצה מן התורה, אל תעשה את זה ביחד עם התרומה. התרומה תאכל לבד, המצה תאכל לבד. למה אתה מערב אותם? התשובה לזה היא כך. יש הבדל בין אדם שעושה שתי מעשי מצוות בבת אחת, שתי מעשים בבת אחת, כמו כהן, יש לפניו שני מצורעים, שתי סוטות, כל אחד צריך לעזות עליו בפני עצמו, כל אחד צריך להשקוט אותה בפני עצמה. מה אתה עושה? עושה את שתי המעשים בבת אחת. או שיש לך כאן שני עניים, כל אחד רוצה מטבע, אתה לוקח שני מטבעות בשני הידיים, נותן להם בבת אחת. אתה עושה שתי מעשי מצווה בבת אחת. למה אתה עושה? אין עושים מצוות, חבילות חבילות. אבל אם אני לא עושה שתי מעשים, אני עושה מעשה אחד, פעולה אחת. בפעולה הזו אני יוצא ידי חובה של שני חיובים. יש עליי שני חיובים, רובצים עליי שתי חובות, ובמעשה אחד אני פותר את שני החובות הללו, יוצא ידי חובה של שני המצוות הללו, במעשה אחד. פה אין בעיה של הנושאים מצוות חבילות חבילות. מתי הבעיה של הנושאים שתי מצוות חבילות חבילות? אתה מזה על שני מצורעים כאחד. יש לך שני מצורעים, כל אחד צריך לעזות עליו בפני עצמו. אתה עושה את זה בבת אחת, בעת ובעונה אחת. רוצה האוזן של שני עבדים כאחד, תופס אותם, רוצה עליהם את האוזן, בבת אחת. עושה פה שני מעשים. יש פה את האוזן של זה והאוזן של זה, שני מעשים. בבת אחת אין עושים מצוות חבילות חבילות. אבל אם אני עושה מעשה אחד, מעשה אחד, במעשה הזה אני יוצא ידי חובה של שני מצוות. אין בעיה. הכהן הזה יושב בליל פסח בבית שלו, יש לו מצה שהיא תרומה. המצה הזו יש מצווה של אכילת תרומה ויש מצווה של אכילת מצה בליל פסח. כמה מעשים הוא עושה שהוא אוכל את המצה? מעשה אחד. הוא אוכל בסך הכל מעשה אחד. איזה חיובים הוא יוצא ידי חובה במעשה הזה? שתי חיובים, גם אכילת תרומה, גם אכילת מצה. מעשה אחד שאני יוצא בו ידי חובה של שני חיובים, אין בעיה של הנושאים מצוות חבילות חבילות. אם אני עושה שתי מעשים בבת אחת, זה בעיה, אין נושאים מצוות חבילות חבילות. אבל מעשה אחד ואני יוצא בו ידי חובה של שני חיובים, אין בעיה. כך כותב בעל תפארת ישראל על המשניות, כך כותב השדה חמד, כך כותב מהרשם, כולם כותבים את היסוד הזה. שאתה עושה מעשה אחד לצאת ידי חובה של שני חיובים, אין בעיה. כן, כבודו. יש שני חתנים, נושא להם שבברכות, בו זמנים. או, בדיוק אותו דבר. תכף נראה עוד דוגמאות לזה. עכשיו, לפי זה, מוריי ורבותיי, אתה יש לך משלוח מנות, ואתה רוצה לאחד ביחד איתו גם מתנות לאביונים, לא רוצה לפצל את המצווה. משלוח מנות, מתנות לאביונים, בבת אחת. הולך, מוצא איזה אביון ברחוב, אומר לו, כך, זה גם משלוח מנות, גם מתנות לאביונים. יש בזה בעיה של מצוות חבילות חבילות? כמה מעשים זה? מעשה אחד. מעשה אחד, שאני נותן את המשלוח מנות. כמה חיובים אני יוצא ידי חובה במעשה הזה? שני חיובים. גם משלוח מנות, גם מתנות לאביונים. שאתה עושה מעשה אחד ויוצא בו ידי חובה של שני חיובים, אין בעיה שלנו עושים מצוות חבילות חבילות. לעניין הלכה, כותב מרן זכר צדיק לברכה, שמן הדין מותר לעשות את זה. מותר לעשות את זה. אז אם יצא היום ברית, אני עושה סודת מצוות ברית וגם יצא סודת... יפה מאוד, כן. תכף ניגע בזה גם כן. שאתה עושה מעשה אחד לצאת בו ידי חובה של שני חיובים, אין בעיה שלנו עושים מצוות חבילות חבילות. אתה יכול לתת משלוח מנות שהוא גם מתנות לאביונים. לכתחילה, כותב מרן, לא כדאי לעשות את זה. למה? יש חולקים. ראינו, התורה אבן חולק, הכתב סופר חולק. לכתחילה, מצוות פורים, תחוש למצוות פורים. למה תחפש להתפטר, לעשות בבת אחת? אפילו שמן הדין זה מותר, אבל לא כדאי לעשות את זה. במיוחד שמתנות לאביונים, זה מתנה מועטת. לא צריך לתת מתנות לאביונים, הידור לתת מתנה מכובדת. אבל תיתן אפילו מתנה מועטת, יוצא ידי חובה שמתנות לאביונים. אתם יודעים, מרן זכר צדיק לברכה בשיעורים שלו, גם בשנים האחרונות, היה אומר, מה זה מתנות לאביונים? קח איזה אביון, תן לו מנה פלאפל עם שתייה, זה מתנות לאביונים. והיא אומר, כמה זה מנה פלאפל? 3 שקל? 4 שקל? זה מנה פלאפל. תצא ידי חובה.
כבר בשנים האחרונות, כבר לא חשבן מרן זכר צדיק לברכה את ההתייקרות של המאכלים. מי ייתן לך היום מנה פלאפל ב-3-4 שקל? זה יודעים, הגמרא אומרת בפסחים, בדף קוף דלת, מי נקרא בנן של קדושים? היום יש הרבה בנן של קדושים, בנשקים זה נקרא. אבל אומרת התלמוד, מי נקרא בנן של קדושים? דלא הסתכל בצורתא דזוזה. לא יודע צורת מטבע. זה קדוש אמיתי. שהוא לא יודע צורת מטבע. לא יודע ערך של כסף. אני סיפרתי פה אולי פעם, היה מרן זכר צדיק לברכה, היה לו כמה נכדים, שמגיעים אליו כל שבוע, היו דחוקים קצת, מגיעים אליו כל שבוע, ביום חמישי, היה נותן להם שטר של 200 שקל בשביל צורכי שבת. היו מגיעים אליו. כל אחד מהם היה בא לומר שבת שלום, היה נותן לו שטר של 200 שקל. שבוע אחד, הגיע הנכד של מרן, בא להגיד שבת שלום לסבא, לקבל את המתנה השבועית. אז מרן, הכסף שלו היה נמצא באחד הספרים שליד המקום שהוא יושב, היה פותח את הספר, נותן לו שטר של 200 שקל. אז גם הפעם, הביא לו, כך, לך חביבי, שבת שלום. הנכד מסתכל על השטר, מרגיש משהו מוזר. אומר, סבא, מה זה השטר הזה? זה לא שטר אמיתי, זה שטר משחק של ילדים. זה קוראים לזה מונופול. מה זה השטר הזה? אומר לו, מה, לא אמיתי? מאיפה אתה יודע שזה לא אמיתי? אומר לו, סבא, רואים? לפי הגודל, לפי הצבע, לפי סוג הנייר, רואים, השטר הזה הוא לא אמיתי. אומר, טוב, כפרת עוונות. מתכופף עוד פעם, מוציא הספר, פותח אותו, נותן לו עוד שטר 200 שקל. לך, חביבי, שבת שלום. שוב הוא מסתכל, הוא אומר, מה זה, אתה חילק? זה לא שטר אמיתי, זה משחק של ילדים. פותח הנכד את כל הספר, אומר, סבא, כל השטרות האלה לא אמיתיים. הרמה של שטרות, הכל שטרות של מונופול, זה משחק ילדים. מאיפה יש לסבא את השטרות האלה? אולי בא איזה גביר, הוליך אותך שולל, נתן לך הרמה של שטרות של משחק של ילדים. מה זה עושה בתוך הספר שלך? אמר לו, כל זה לא אמיתי. הכל זה לא אמיתי. מרן היה חי בדוחק, בעוני עצום כל השנים, היה חי בדירת חדר אחד בירושלים, ששירותים בחוץ, הכל היה בחוץ, לא היה מקום בבית לספרים, לא היה מקום בשום דבר, כל הספרים שלו היו על גבי ארגזים. שהיו מגיעים רבנים לבקר את מרן, הרבנית עליה השלום הייתה צריכה להעניק את הילדים, הייתה נכנסת מתחת השולחן וניקה את הילד, לא היה מקום. חי בעוני מחפיר. עכשיו אומרים לו, כל השטרות האלה לא אמיתיים. כאב לו. אז אמר לו, סבא, מאיפה יש לך את כל זה? הוא אומר, אני לא יודע. אני בלילה, קמתי באמצע הלילה, רציתי ללכת לחדר הלימוד שלי בשביל לכתוב כמה דברים. נזכרתי בכמה דברים, אמרתי, אם כבר התעוררתי, אני אלך לכתוב. זה היה מנהג מאוד רגיל אצל מרן, היה קם באמצע הלילה, למרות שהיה הולך לישון אחרי שעה 2 בלילה. היה קם והולך, ממשיך לכתוב. הוא אומר, בדרך, מחדר השינה לחדר הלימוד, אני עובר במטבח, רואה ככה שטרות של כסף זורות על הרצפה. אמרתי, מי זה ככה זורק שטרות של כסף על הרצפה? אספתי את כל השטרות ושמתי בתוך הספר. לא ידעתי שזה משחק של ילדים. לא ידעתי שזה מונופול. כך אמר מרן, זה בנם של קדושים. לא הסתכל בצורתא דזוזה. אתם יודעים, אחרי שמרן נפטר, בבית שלו הרי יש יותר מ-20,000 ספרים. הביאו צוות מיוחד של אברכים, שהם עברו על כל הספרים, דף אחרי דף, והוציאו את כל הניירות שיש בפנים. מרן היה שם בפנים כל מיני דפים של חידושים, של כתבים שלו, היה שומר אותם בתוך הספרים. אספו משם את הכל. יצאו משם הרבה מאוד כתבים, הרבה מאוד חידושים, שעתידים לראות אור בעזרת השם, בסדרה שלמה של ספרים. זה הכל יצא מתוך הספרים של מרן. בין היתר, מצאו שם כל מיני מכתבים וכל מיני צ'קים. על סכומים גבוהים של כסף, ושטרות של כסף ישן, שכבר עבד עליהם הכלח, אין מה לעשות איתם. הכל שם בתוך הספרים. היו מביאים לו באמצע שהוא לומד, לא היה שם לב, היה מכניס בתוך הספר ושוכח. היו צ'קים בסכומים גבוהים מאוד, שכבר אי אפשר לפדות אותם. הכל היה שם בתוך הספרים. כבר בחייו, פעם אחד מבני הבית מצא שטרות של כסף בתוך איזה ספר, אמר לו, כבוד הרב, כבודו שכח פה את הכסף בתוך הספר. חבל, בל תשחית, בא להשאיר את הכסף בתוך הספר. אמר לו, תדע, לעתיד לבוא, זה יהיה לימוד סנגוריה עלינו. שאני אעלה לשמיים, יגידו לי, למה שכחת דברים ממה שלמדת? הרי אסור לאדם לשכוח תלמודו.
שמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. זה משנה במסכת אבות, כל השוכח דבר מלימודו, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. טוב, לא, לא אם שוכח, תקפה עליו משנתו, אומרת המשנה, אם זה מחמת אונס, שכח. אבל אם לא מחמת אונס, אדם שוכח תלמודו, זה לא טוב. זה אומר מרן, שאני אעלה לשמיים, יגידו לי, למה שכחת? למדת כל כך הרבה, ידעת כל כך הרבה, אבל גם שכחת. למה שכחת? יגיד להם, תראו, לא רק דברי תורה שכחתי, גם את השטרות של הכסף שכחתי, גם את הצ'קים שכחתי, לא רק את זה שכחתי. זה יהיה עלינו לימוד זכות בשמיים. גם את הכסף הזה שכחנו בתוך הספרים. זה היה מרן זכר צדיק לברכה. זה לא הסתכל בצורתא דזוזא, לא החשיב את הכסף בכלל. זה בנם של קדושים אמיתי. זה אורגינל, בנם של קדושים. לא הסתכל בצורתא דזוזא. אז ובכן, אומר מרעניות ומתנות לאביונים, הוא במתנה מועטת, לא צריך להכביר מן הדין, לכן לא כדאי לעשות משלוח מנות ומתנות לאביונים באותו מעשה. למה תחבר אותם? תעשה כל אחד מהם בפני עצמו. למשל, הנידון שאמרנו, אתה יש לך שני אביונים, אתה בא אליהם, נותן להם שטר אחד של 100 שקל. ואומר, הנה, לכו תפרטו את זה, כל אחד ייקח 50 שקל. אתה עושה מעשה אחד, כותב בשו"ת תורה לשמה, כותב זה בעיה, אין עושים מצוות חבילות חבילות. אבל לפי מה שאמרנו, מה אני עושה כאן? אני עושה מעשה אחד, במעשה הזה אני רוצה לצאת ידי חובה של שני חיובים, לשני אביונים. בזה אין בעיה שלנו עושים מצוות חבילות חבילות. לכן, מי שנותן מתנות לאביונים, אפילו אם הוא נותן שטר של כסף אחד, ובשטר הזה לצאת ידי חובה של שני אביונים, זה מותר. מכאן נבוא לנידון שאמרנו בהתחלת השיעור. אדם רוצה לעשות היום סעודת פורים, וביחד עם הסעודת פורים לעשות גם סעודת סיום מסכת. כותב אמר שם, זה מותר. למה? מעשה אחד של סעודה, ואני רוצה לצאת בו ידי חובה של שני חיובים. גם סעודת פורים, גם סיום מסכת. אותו דבר אם תעשה סעודת, סיום מסכת בסעודת יום טוב. סיום מסכת בסעודת שבת. יהיה מותר. סיום מסכת בברית מילה. יהיה מותר. למה? אין בזה בעיה שאין עושים מצוות חבילות חבילות. זה מעשה אחד. במעשה הזה אתה יוצא ידי חובה של שני חיובים. זה מותר. יש דיון אותו דבר. אדם יושב בברית ביום שבת קודש, קדשים על היין בברית, אשר קידש ידיד מבטן, והוא גם צריך לעשות קידוש היום, ואיך בו פרי הגפן. מה עושים? איך היה נוהג מרן זכר צדיק לברכה? אותו הכוס של ברית המילה, זה גם הכוס של קידוש היום. זה אותו יין, אותו ברכה של בורא פרי הגפן. בורא פרי הגפן עולה לקידוש של יום שבת, וגם עולה לברכה של, של הברית. זה מותר. למה? מעשה אחד שאתה יוצא בו ידי חובה של שני חיובים. היות והבטחתי שנדבר בהלכות פסח גם כן, אז תראו שיש לזה השלכה מעשית להלכות פסח. כותב רבנו יוסף חיים, הבן איש חי, כותב בשו"ת הוד יוסף. יש לו שו"ת הוד יוסף, סימן סמך א', כותב הלכה מאוד מעניינת שנוגעת לפסח השנה. השנה, מתי חלל הסדר? בליל שבת. בליל שבת, בדיוק. חלל הסדר. אומר הבן איש חי, תדע, שאתה תשב בליל הסדר, שהוא בליל שבת, אתה צריך להקפיד מאוד. למה? אתה תאכל כזית מצה, נכון? נעשה מוציא מצה, אתה תאכל כזית מצה. בזה תצא ידי חובה מצווה דאורייתא של אכילת מצה בליל פסח. אבל מה עם החיוב של אכילת פת בסעודת שבת? הלילה הזה זה לא רק ליל פסח, זה גם ליל שבת. כל ליל שבת צריך לאכול פת. עכשיו אתה אוכל מצה, בסדר, זה לשם אכילת מצה, מצווה דאורייתא של אכילת מצה. אבל מה עם כזית פת שאתה צריך לאכול בסעודת שבת? מה, בבת אחת אתה רוצה לעשות אותם? אין עושים מצוות חבילות חבילות. כותב הבן איש חי, יהיה הדין, צריך לאכול שני כזתות. כבר במוציא מצה, כזית אחת לשם פסח, כזית אחת לשם אכילה של פת בסעודת שבת. כך כותב הבן איש חי בשו"ת הוד יוסף. אין עושים מצוות חבילות חבילות. איך אתה רוצה לאכול כזית אחת ולצאת ידי חובה? גם של פסח, גם של סעודת שבת. זה לא הולך. זה נראה שאתה מחפש להתפטר מן המצוות. אז הוא אומר, אתה תצטרך לעשות כל כזית בפני עצמה. ולפי מה שדיברנו, מה יהיה לעניין הלכה? לא צריך להקפיד בזה. כי אין עושים מצוות חבילות חבילות, זה רק שאתה עושה שני מעשים בבת אחת. אבל אם אתה עושה מעשה אחד, פעולה אחת, ואתה רוצה לצאת בידי חובה של שני חיובים, אין בעיה של עושים מצוות חבילות חבילות. אני עושה פעולה אחת, מה הפעולה?
אכילת מצה, זה פעולה אחת. מה אני רוצה לצאת ידי חובה באכילת מצה? גם אכילה של ליל פסח, וגם אכילה של ליל שבת. זה מעשה אחד שאני רוצה לצאת בו ידי חובה של שני חיובים, אין בזה בעיה שלהם עושים מצוות חבילות חבילות. אז זה לא משנה כמה חיובים יהיה, לא משנה. אם אתה עושה מעשה אחד, ובמעשה הזה אתה רוצה לצאת ידי חובה של כמה חיובים שרובצים עליך. כן, בדיוק. נכון. נכון, נכון, נכון. אז זה יהיה לעניין הלכה, שלא נצטרך להקפיד, כמו שכותב רבי יוסף חיים ושו"ת הוד יוסף, לאכול שני כזתות נפרדים. אתם יודעים, יש עוד דבר מעניין מאוד, שגם כן נוגע להיום הזה. הגמרא אומרת במגילה בדף ג', מבטלים תלמוד תורה למקרא מגילה. יושבים בית מדרש, כמו המקום הקדוש הזה. יושבים ועוסקים בתורה. מגיע שעת קריאת המגילה, מבטלים תלמוד תורה למקרא מגילה. וצריכים לקרוא אותה ברוב עם. אפילו אם יש 100 אנשים בבית המדרש, צריכים ללכת כולם לבית הכנסת בשביל לקרוא את המגילה ברוב עם. לכאורה זה דבר מוזר מאוד. מה זה? מבטלים תלמוד תורה בשביל מקרא מגילה. מקרא מגילה זה לא תלמוד תורה. נלמד מגילת אסתר. כן, גם מגילת אסתר, אחד מכתבי הקודש. למה היא לא נחשבת תלמוד תורה? בסדר, אז הם לא לומדים עכשיו מסכת מגילה, הם קוראים את המגילה בעצמה. זה לא תלמוד תורה. מה זה מבטלים תלמוד תורה בשביל מקרא מגילה? גם מקרא מגילה זה תלמוד תורה. יש בזה עשרות תירוצים בשביל להסביר את זה. עשרות תירוצים. יש למשל מעריל דיסקין, הוא כותב, היות ובמגילה יש כמה מילים לא ברורות. הגמרא במגילה בדף י"ח אומרת, חכמים לא ידעו מה זה החשטרנים בני הרמחים. מה זה החשטרנים בני הרמחים? מה הפירוש של זה? חכמים לא ידעו מה הפירוש של זה. אז היות ויש במגילה כמה מילים שהן לא מובנות, אומר מעריל דיסקין, זה ביטול תורה. כי אם אתה לומד דבר שאתה לא מבין מה אתה לומד, אתה לא יודע מה אתה לומד, יש בזה בעיה של ביטול תורה. כך כותב המגן אברהם בסימן ממזיין, כותב, בן אדם עכשיו רוצה ללמוד תלמוד, לוקח גמרא, מתחיל, קורא, קורא דפים על גבי דפים, רוצה לעשות סיום השס תוך כמה שבועות. לא מבין שום דבר ממה שהוא קורא. זה יש לזה גדר של ביטול תורה. במיוחד בתורה שבעל פה, יש בזה גדר של ביטול תורה. מה אתה קורא? אתה לא מבין מה אתה קורא. איזה לימוד תורה יש בזה? בזוהר הקדוש, שהוא יש לו קדושה עצמית, אז אומרים, גם לגרוס בו מאיר את הנשמה. מאיר את הנשמה. תהילים, גם שאתה לא מבין, דוד המלך ביקש שיהיה כנגעים ואוהלות. האם התקבלה בקשתו, לא התקבלה בקשתו, זה עוד דיון. אבל שאתה עכשיו לומד תלמוד, לומד גמרא, אתה לא מבין מה אתה לומד. אם אתה מנסה, אתה מתייגע, ואתה ברחי להבין, בסדר. אבל אם... תגיד הרב שגם שם האותיות יש בהן קדושה ומשפיעים. איפה? גם בגמרא וגם בגמרא. הזוהר הקדוש יש לו מעלה מיוחדת. הזוהר הקדוש בהיות וזה סודות התורה, יש לו מעלה מיוחדת. וגם זה לא מוסכם, גם לא מוסכם, אבל ככה מקובל להגיד. כך כותב גם הר"ן בשו"ת יביע אומר חלק א'. אבל הלימוד תורה, התורה שבעל פה, הוא ללמוד על מנת לעשות. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אם אתה לומד ואתה לא יודע להוציא מזה שום דבר, אתה לא מבין מה אתה לומד. יש בזה גדר של ביטול תורה. אז היות ואנחנו לא מבינים מה זה החשטרנים בני הרמחים, זה קצת ביטול תורה. מר"ן זכר צדיק לברכה למשל כותב, ההליכה מבית המדרש לבית הכנסת יכול להיות בזה בעיה של ביטול תורה. ההליכה זה ביטול תורה. לכן מבטלים תלמוד תורה למקרא מגילה. אבל יש בזה הרבה תירוצים. אבל תשמעו תירוץ מאוד מעניין שכותב אותו רבי שלמה קלוגר בחידושים שלו על השולחן ערוך בחוכמת שלמה סימן תפרש פי זין. כותב רבי שלמה קלוגר חידוש. מה זה מבטלים תלמוד תורה למקרא מגילה? למה זה נקרא ביטול תורה? הוא אומר, התשובה היא כך, שאתה קורא את המגילה, למה אתה מכוון? מכוון לצאת ידי חובה של מקרא מגילה. אתה חוץ מזה רוצה גם לצאת ידי חובה של תלמוד תורה, זה לא הולך. אי אפשר לכוון לשני מצוות בבת אחת. אתה עכשיו רוצה לצאת ידי חובה של מקרא מגילה, זה מקרא מגילה. אתה עכשיו חוץ מזה רוצה לכוון גם תלמוד תורה. אין דבר כזה. אי אפשר לכוון לשתי מצוות. או מקרא מגילה או תלמוד תורה. לכן הוא אומר, זה נקרא, מבטלים תלמוד תורה בשביל מקרא מגילה. כי אי אפשר לקיים שני מצוות במקביל. אתה מכוון למקרא מגילה. איזה שייכות יש לזה לתלמוד תורה? כך כותב רבי שלמה קלוגר. זאת אותה פעולה.
גם זה אותה פעולה, נכון, ומעבר לזה, זה דבר מוזר מאוד. למה שבן אדם לא יוכל לכוון לצאת ידי חובה של שני מצוות? הוא רוצה לצאת ידי חובה, גם של מקרא מגילה, גם של תלמוד תורה. למה אי אפשר לכוון בזה? יש לנו ראיה מפורשת, יש גמרא במנחות דף צדיק ט', אומר רבי שמעון בר יוחאי, אפילו אדם שרק קרא קריאת שמע שחרית וערבית, יצא ידי חובה שלא ימוש ספר התורה הזה מפיך. אפילו קרא קריאת שמע שחרית וערבית. קריאת שמע קרא בשביל לצאת ידי חובה של קריאת שמע שחרית וערבית. יוצא גם ידי חובה של תלמוד תורה. איך זה יכול להיות? רואים שאדם יכול לעשות מצווה אחת ולהתכוון לצאת ידי חובה של שני כוונות. גם של קריאת שמע, גם של תלמוד תורה. לכן, מה שאומר רבי שלמה קלוגר, שמבטלים תלמוד תורה בשביל מקרא מגילה, זה בגלל שאי אפשר לכוון לשתי מצוות. אפשר לכוון או למקרא מגילה או לתלמוד תורה. ואם אתה כיוונת למקרא מגילה, אתה לא יכול לצאת ידי חובה של תלמוד תורה. לכאורה, לפי מה שדיברנו, אין בזה בעיה. אין עושים מצוות חבילות חבילות, זה שאתה עושה שתי מעשים. אבל שאתה עושה מעשה אחד, ובמעשה הזה אתה רוצה לצאת ידי חובה של שני מצוות, וזה לא תהיה בעיה שאין עושים מצוות חבילות חבילות. אז אתה יכול עכשיו לשבת, לקרוא מגילה, ולכוון בקריאת המגילה, לצאת ידי חובה של שני המצוות. אין בזה שום חיסרון, אין בזה שום פסול. אין בזה בעיה שאין עושים מצוות חבילות חבילות. המסרה, הדוגמה של הבשר, הרגל עם היין, הוא לא כיוון בעצם, לא אין שעצר לך אין, לא סתור חבנה, הוא התכוון לדעת משהו אמנות, בעולם ביהודה, הרב חגם נותנות לביונים. יכול להיות, יכול להיות, שאלה, זה נידון עקרוני, האם במתנות לאביונים גם צריך להיות כוונה. אם בסופו של דבר יש מתנות לאביונים, אם בסופו של דבר קיבלת מתנות לאביונים, יכול להיות שיצאת ידי חובה. טוב, בואו, נדבר בזה. ובכן, מוריי ורבותיי, ימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם, שנזכה לקבל את כל ההשפעות ואת כל האורות הגדולים של היום הקדוש הזה, להתברך או להיפקד בפקודת ישועה ורחמים, לראות ישועות גדולות והצלחות גדולות וברכות גדולות. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.